אמרתי, צבע של הבתים, הקדמתי, אמרתי זה בתוך הדברים, לא שמתם לב. צבע של הבתים מצד הדין לא חייבים לצבוע בשחור, גם בית לבן קשה. אם ירד הצבע לא חייבים לצבוע. זה רק זה לבן והוא. יש דעות בפוסקים שזה הלכה למשה מסיני, זה ממש דעות בודדות, וגם בשולחן ערוך כתוב שזה רק משום זה לבן והוא. לא חייבים לשים צבע שחור על הבתים. ועוד דבר נוסף, יש חכמולוגים שיש להם משהו ישר, לוקחים איזה צבע וצבעים ומחערים את כל הבית. בן אדם כזה תדעו מתוך ניסיון שהוא ילך לשפץ את הבית, יעלה לו כפול. למה? הם צריכים קודם כל לשייף לו את כל מה שהוא לכלך שם. זה כמו שלך חור בקיר, אתה לוקח כבש ויאללה זורק שם. זה משנה איך, העיקר שיסתום את החור. זה לא הולך ככה. צריך לשים בצורה מסודרת, תקלף טיפה צבע, לא קרה שום דבר. ברצועות לעומת זה, זה חשוב מאוד. דבר נוסף, ברצועות, אם הן מגיעות לשיעור קטן, פחות מ-9 מילימטר, זה פסול. ולכן הרצועות הישנות של פעם, ככה זה גבולי, זה מצטמק יותר מדי, מגיע לתשע, פחות מ-9 מילימטר זה כבר פסול. צבע ברצועה. צבע ברצועה מעכב בכלשהו. צריך להקפיד מאוד. לא משנה. וזה אין לך בעיה כי זה שחור משני צדדים, אז גם מתקלף תמיד יישאר שם. פה התקלף לך רק הלקה, לא התקלף לך הצבע. אתה מבין? פה התקלף רק הלקה, וזה ראיה שזה לא פלסטיק, פלסטיק לעולם לא היה מתקלף לך. פלסטיק היה נשאר לך מבריק, עד שכל השכבה הייתה יורדת בשלמות. בכל כל התפילים עם פלסטיק. סיפר לי איזה חבר שמישהו הביא לו תפילים לתיקה, הוא בודק את הבית, אומר מהעץ. בית מהעץ, נשאר לו מהעקב של הקפקף של אשתו, עשה לזה בית. אני לא יודע איך זה הגיע, אבל עשה בית מהעץ. הפרודות פירושו של דבר שכל העור זה מקשה אחת, ועשו את 4 בתים האלה שהוא פרוד עד התפר. כן, זה מהודר, זה נקרא מהודר. זה הידור שכתוב לשולחן ערוך. בן אדם מברר, לא קונה סתם, עגבניות קונים בשוק, נכון? נעליים ובגדים קונים בקניון, תרופות בבית מרקחת, אל תהפוך את היוצרות, מסמרים קונים בטמבור, תפילין לא קונים, לא נכנסים, היום חנות תשמישי קדושה, אבל בטח, אני יכול לפתוח בית מרקחת, לכתוב בית מרקחת, כל בן אדם יבוא ויקנה, אבל אדוני, כשיצטרך מרשם רופא, אני אדע מה לתת לו? לא. חנות של תשמישי קדושה, זה לא אומר שאם זה חנות תשמישי קדושה, כל מה שיש שם כשר. הוא האינטרס שלו להתפרנס, להרוויח כסף. אז הוא מביא לי כל הבא ליד, ונגמר הסיפור. אני יכול להביא לך את זה יפה, צבוע יפה, אתה יודע מי כתב, מי עשה, איך עשה. לכן חשוב. לגשת ישירות למקור, לגשת לסופר או למישהו שמכיר את הסופר, ירא שמיים. גש לרב של המקור, תגיד, אתה מכיר סופר שהוא כותב? לא, זה לא הולכים לחנות וקונים. זה לא, אני לא עושה פרסום, אני אומר לך את האמת, אני לא כותב גם זוזרות ולא תפילין, אין לי זמן. אין לי זמן. אני אומר רק חשוב מאוד. כמובן, אני חשוב לי להגיד לכם דבר נוסף, שתדעו, יש רבנים גדולים, יצא לי לדבר עם רבנים גדולים, לא רבנים זוטרים, ממש רבנים גדולים, אני לא יודע כאן בשמות, שהם לא יודעים ללחוץ סתם. הם לא מודעים, הם לא יודעים, אבל לפחות הם אמיתים. הוא אומר, אני לא מודע, אני לא מתמחה בנושא. הוא אומר לך את האמת, אבל יש רבנים שהוא חושב לגזור קופון על הדרך. אז הוא אומר לך, כן, חשוב לדעת על אדם שאין לו בצע כסף, שהוא ירא שמיים, שהתכלית שלו זה לעזור לך שתקיים את המצווה כמו שצריך. הגמרא אומרת, תגרה סתם, בסופרי סתם, לא רואים סימן ברכה. אבל אם עושים לשם שמיים, רואים. מה זאת אומרת? הוא יודע, אף אחד לא יכתוב לך תפילין בחינם. יכתוב לך תפילין בחינם, תישאר בלי תפילין. אבל מה? יש לו מטרה שאתה תקיים את המצווה בהידור, נותן לך עצות טובות, הוא לא מפקיע מחירים יותר מדי, מתחשב בך, מסביר לך, אתה מבין? זה באמת בן אדם שאתה יודע שהמטרה שלו זה תקיים את המצווה, אבל הוא צריך להתפרנס, אז הוא לוקח כסף. ושווה לשלם גם כן, שבן אדם שכותב מהר, יש סופרים, תוך 1.5 שעה כותבים פרשיות של תפילין. אז הוא ימכור ב-500 שקל, אבל זה יראה כמו כתב של כיתה א', כי לכתוב 1.5 שעה פרשייה של תפילין, פרעה כתב יותר טוב. כתב חרטומים, יותר טוב מזה. אי אפשר לכתוב תפילין יפות ב1.5 שעה, לא קיים כזה דבר בעולם. לכתוב כתב מהודר, מינימום 3 שעות לפרשייה של יד, מינימום, זה סופר שהוא כבר מומחה. מינימום 3 שעות לפרשייה של יד ועוד 3 שעות לראש. אז הוא עובד 6 שעות, הוא חייב להפסיק באמצע, כי יש לכתוב 6 שעות. אז מה נקרא היופי של הכתב? קודם כל שזה יהיה כדת וכדין, שהאותיות יהיו לפי ההלכה, כל אות יש לה צורת אות לפי ההלכה, נכון? כן. דבר נוסף, שהבן אדם הזה הוא בן תורה, יושב לומד, לא כל היום כותב, ואחרי זה קונה לו איזה אוטו חדש ונוסע לאילת.
זה לא בן אדם שהוא ירא שמיים, זה בן אדם שעושה את זה של כסף. דבר נוסף, יופי, זה אלי ון ורות, אתה פותח, יש לך אור בעיניים. זה גם, זה אלי ון ורות. יש אחד שלא את הכתב הזה יפה בשבילו, יש אחד שלא את הכתב הזה יפה בשבילו. אז הכי נמיד, קח מה שיפה לך. אם שניהם על פי ההלכה, קח מה שיפה לך. מה שחשוב זה שיהיה לך. קודם כל, אמרתי, דבר ראשון על פי ההלכה, כתב אותם בן אדם ירא שמיים, בן תורה, הכל כדעת וכדעת. יופי, כל אחד לפי מה שהוא אוהב. אתה אוהב חולצה בצבע צהוב, אוהב בצבע אדום. זה יופי, יופי זה לפי האדם. יופי זה לפי האדם. האיכות של הכתב, לא... אם זה באמת לפי ההלכה, הרשת צריכה להיות כזו, באמת חיית כזו, אני לא יודע. נכון, אבל אם... ברור, אבל יש זה לי ואן ואו. אני שואל אותך שאלה, הבית שלך, אתה צובע אותו, נכון? אתה שם תמונות או שאתה רק צובע בזה? אין לי תמונות בכלל, גם לא צובע. אין לך תמונות. אתה תולה אנשים על הקיר, נראה לי, לא תמונות. כלום, כלום, אין לי כלום, בכל שיש סיבור. מנורות עשת הכל, נשא מנורות עגולות של פעם, וזהו. העיקר שיהיו. העיקר שיהיו. לקהל, אתה לא אכפת לך שריטות, אני בא עכשיו, עושה לך עם המסקים ככה, כמה איקסים שם, אכפת לך? תפסת בן אדם לא נכון. תפסת בן אדם לא נכון. טוב, מה אני אגיד לך, באמת בעיה. אבל ביש עניין, זה לי ואן ואו, שיהיה יופי, שיהיה יופי למצווה. לא רואים את זה. מה זה אתה לא רואה? אז אתה יש, היום קודם כל, בנאדם שקונה תפילין, יש לו צילום של ה... יש לו צילום של התפילין. על פי הרוב כל התפילין הפשוטים שמים להם פרשיות בהתאם, הפרשיות ככה... תפילין ב-700, 800 שקל, 800 שקל תן לצדקה, לך תקנה והכל בשקל תפילין מפלסטיק ותניח אותו. אני מתחיל כבר פרשייה של פשוט עם מישהו הביא לי, נראה לי זה מישהו הביא מהגניזה, אף לא סוגי כתבים, והפרשייה והיה שם בסוף של רבנו תמורי. כן, אבל... בסוף חסר במילה גם היה. תפילין ב-800 שקל, אמרתי לכם, תלכו את הכסף הזה לצדקה, תנו אותו לעניים, ותקנו מפלסטיק ב-20 שקל, זה אותו הדבר, קיימתם אותו מצווה. מפלסטיק ותפילין ב-800 שקל, אין כאן תפילין ב-800 שקל, אני אומר לכם, עשרות זוגות ראיתי, לא אחד. עשרות כאלה, לא היה אחד שהוא... מעודן לא מדבר, אבל אפילו כשר, חבל על הזמן. אולי כשר בדיעבד, בדיעבד, בדוחק. אין כזה דבר, תפילין טובות מתחילות ב-1,200-1,300 שקל מינימום, מתחילות. אחרי זה ההידור כבר מטפס למעלה. אין מה לעשות. למה הכל מטפס למעלה? אם היה פעמים תפילין מגיעים 8-9 אלף שקל. אדוני, יש בתים פרודים, יש עבודת יד, יש זה, יש מקשה, יש חפר בין בית לבית, יש סופר שמעדר, יש סופר לפי כוונות. אז מה לעשות? אתה יודע שיש הידור, אתן לכם דוגמה, יש הידור שכתוב בפסקים, הוא בא במשנה ברורה, כל הפסקים מביאים את זה, לכתוב את הפרשיות רצופות, מה זאת אומרת? אתה אומר לו, תכתוב כל הפרשייה שלי על רצוף, אל תדבר, שב על הכיסא, עד שתגמור אתה לא קם, בא לך טלפון באמצע, תמכור למישהו אחר, תאמר לי מה ההתחלה. זה קשה מאוד, בן אדם יושב 4 שעות עם קולמוס, הוא קם אחרי זה, הוא הולך ברחוב ככה, הוא לא יכול להזיז את היד, הוא כבר קשה מאוד. אני אומר את זה מניסיון כי עשיתי את זה כמה וכמה פעמים. לפעמים בן אדם ביקש ממני, אמרתי לו, יש לך חצי שנה לחכות? תחכה, למה? אני לא יכול להבטיח לך שיצא לי כזה דבר. כשירצה, לפעמים פתאום יש משהו דחוף, אתה חייב לקום, פתאום זה. 4 שעות לשבת, לא, זה לא, זה רק של יד, של ראש עוד אחד. חצי שנה, אולי ואולי יוצא לך אחד. אז תפילים כאלה בהתאם, אז המחיר גם כן עולה. כל דבר שהמאמץ שלו יותר, והערך שלו יותר, עולה הכסף, אין מה לעשות. אבל מאידך, תפילין אתה לא קונה כל שנה. הבבא סאלי קנה 10 זוגות תפילין, אתה יודע למה? אומר למישהו, כמה זוגות נעליים קנית עד היום? הוא אומר, לא יודע, כל חורף אני מחליף, מבצעים, אחד פלוס אחד. אומר לו, אז למה תפילין לא תקנה 10? זה בבבא סאלי, אנחנו קונים תפילין אחד. נכון שיהיה כמו שצריך. אם אתה תחלק את זה לשנה לפי נעליים, יצא לך יותר זול מנעליים של 30 שקל. כי תפילין מחזיקים 20-30 שנה, מחזיקים? שמעתם על זלמן בראשי? שמעתם על הפתח. זה שאישר את הכותל, נו. הקבלן שאישר את הכותל אחרי 6 הימים. אני חבר טוב של הבן שלי. בראשי. הבן שלו חבר שלי טוב, יום אחד הוא בא אליו, אני רוצה, תבדוק את התפילין של אבא שלי. תבדוק את התפילין שלו. אומר לי, הבתים כבר, אתה יודע, מיושנים וזה, אבל תבדוק את הפרשיות. ואם אפשר לשפץ את הבתים. פתחתי אותם, אני בעצמי פתחתי אותם, פרשיות יפות יפות. אמר לי, תדע כמה זמן התפילין האלה? יותר מ-50 שנה. פרשיות יפות. הבתים זה בתים של פעם, זה לא בתים של היום. אז אמרתי, תשמע, תחליף בתים, עלה לך 750 שקל, תחליף בתים חדשים, יש לך תפילין מהודרות. זה בשביל המסגרת שזה של אבא שלו.
אבל הנה, 50 שנה עבר, הפרשיות מודרות, אז הוא אז שילם, אתה מבין, הוא לא קנה אותם בזמן, אמרתי לו, התפילין האלה לא עלו לעשות, זה אני יכול להגיד לך. תפילין יפות, תפילין קטנות, אבל יפות מאוד. בן אדם שישקיע ויעריך את זה, אוטו אתה משקיע 100,000 שקל אחרי שנתיים אתה זורק אותו, או אחרי 4-5 שנים כמו מתחיל לעלות לך עשן, אתה רוצה להחליף, אתה הולך לליסינג ושלם עוד. אם אתה תחשוב בדברים של מצוות זה הרבה פחות, הערך שלהם הרבה יותר. הערך שלהם הרבה יותר. לכן כדאי מאוד להקפיד בזה. מי שיש לו עוד שאלות, רוצים להגיד ערבית, כבר להתפלל. אני יודע מה השאלה שם, השאלה המרכזית שלכם, מתי אתה מסיים, אז אני מסיים. לא, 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 בדיוק היום.